علي خوشابل شاشتر طلباو بمت حشوب ما شاعت خوشابل تاكيتي اني عمر جمعت اخمي دبريم علي بحوت ما سخو شوف اخمي دبريم عليك بحوت ولا قد هرجوت كل يوم انا ايه نية حكر كل تيرون نية مفكال كل حد نية مفكال بيش كايل افيلو نهيو سليم بقات ما زي حشوف ما زي حشوف اني خوشبت شتا تصدق هل تصدقي لي بيتو كن هل تصدقي لي كل بعل نورمالي مجيع بيتا נכנס הביתה, אשתו שואלת אותו, קיבלת עליו המשכורת? לא, אומר לה, לא יורדת עליו, עושה לו את המוות. אבל את, אין העלאה, הכל בסדר, הכל נהדר. יש העלאה, הכל בסדר, הכל נהדר. אך, בטי, בטי, את ממש, ממש, ממש כמו אמא שלך, עליה השלום. מה זה? אברהם, מה זה? זה תמונה, איזו תמונה. מה זה? תמונה נפלה, אני יודע, תוך כדי עבודה לתוך איזה מה נפלה? ישר לתוך הכיס שלך? זו תמונה של חשודה, שנמצאת במעקב מודיעיני מאוד צמוד. כל באי התחנה מחויבים להסתובב עם תמונה של החשודה הזאת. תרגיע אותי, את יודעת מה? לא מעניין אותי התמונה שלך, כי תקראי אותה בשבילי, גם תקראי את תעודת השוטר שלי. מעקב מודיעיני. בבקשה, תקראי אותה. את תרגיע אותי. מעקב מודיעיני. מעקב מודיעיני! אני חושבת שאת חושבת שיש לי משהו מיותר. מעקב מודיעיני! בואי תשבי, מאמי, בואי. בואי, מימי, תשבי. עוד אתה קורא למימי! בואי תשבי, בואי תשבי. כרטיסים בבקשה. סליחה? משטרה, סיום שגרתי. מה משטרה? מה שגרתי? מאיפה אני יודעת שאתה שוטר? מה זאת אומרת? אני 24 שעות בתפקיד. אני מצטער מאוד, אדוני. טוב, תגיד, כמה עולה כרטיס טוב באמצע? 3.80 לירות. מה, אחד? לא. שניהם או אחד? כל אחד. כל אחד? כן. אברהם, בוא נלך, בוא נלך! כנס, כנס, זה בסדר. מאיפה הוא? תגיד, אתה מכיר את אלבר? אני לא מכיר את אף אחד, אדוני. תכניס אותם. למה מי זה? מה מי זה? זה השוטר אזולאי, אתה לא מכיר אותו. טוב, אני אכניס אותו. יופי. מדינה קומבינה. אתה בחור טוב, יא חביבי. אברהם, איזה סרט זה? מאיפה אני יודע איזה סרט? סרט טוב. מאיפה אתה יודע איזה סרט טוב? אולי התכוונו לסרט טוב ו... יצא סרט רע? אולי ההפך? ביתי. מה? שמה, יש חבלה. איפה הוא? הנה, שם, תראי. מאיפה אתה יודע? אני יש לי חוש אישי לדברים האלה, מה יש לך? אתה בטוח? איזה בטוח? תסתכלי את החבילה, מה את חושבת? הוא בא מהמקול? תראי, תראי רגע. סליחה. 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 אסמח לי. הוא עבדתי לך, הוא יודע עליו. יאללה, יאללה. תפסתי אותך. תעזוב אותי. תפסתי את החבילן. תעזוב אותי, מה אתה רוצה ממני? תן לי את החבילה ובלי קונצים. תירד ממני, אמרתי לך. אתה נושך. אין תעקי, המצלון. שמישהו יקרא פה למשטרה. איפה פה המשטרה? איזה משטרה? אני השוטר פה. אני השוטר. וואלה, כזולאי, אתה לא מכיר אותי? לא. שלום, סמל בג'רנו. ערב טוב, עמר, מה שלומך? היה טוב עד שהטמבל הזה התנפל עליי. אז אולי, אתה לא מכיר את עמר? אני אמור להכיר. רק 10 שנים אתה מסתובב על ידו ביפו. תן לי להסביר, בג'רנו, הוא היה עם חבילה ביד של חומר נפט, ניסיתי לנטרל אותה. סיגריות. אמריקאיות. ויסקי. סקוטי. אפטר שייק. איטלקי. רחת לקום. טורקיה. גרעינים לבנים. כחול לבן, אני מאמין בתוצרת הארץ. זה
איך אומר נפץ אזולאי? סמל שלנו, כל הסימנים העידו על מחבל מובהק. איזה סימנים בדיוק? אוקיי, עצבנות. אני פנים כאותה ומטה. נסיים את הפרשה, נסיים את הפרשה. קודם כל שיבקש סליחה. כמעט חנק אותי. נשך אותי פה. יאללה, אמרתי לסיים את הפרשה. נסיים את הפרשה, יאללה. יד, אזולאי, עמר, עמר, יד. נו, הרי כולנו יהודים, לא? יאללה, יאללה, אשמח לי. יאללה, אילה פת מת. אילה פת מת. כולם יהוד. מת הוא רח. כולם יהוד. כולנו יהוד. אין מה לעשות, כולנו יהודים. אני מזמין אותך אצלי למסעדה פה ביפו, אתה תהיה אורח כבוד אצלי במסעדה, גם הגברת מוזמנת. אהלן וסהלן. תעיש, תעיש יא חביבי. תגיד, ומה עם הסרט? אומרים אצלנו, קודם כל אוכל ואחרי זה סרטים. תודה רבה. אהלן וסהלן. לא תודה, אכלנו בבית. זה בסדר, אני משלם. אה, אז אולי משהו קטן. בוא נלך. משהו קטן. וואלה. בואי הנה לפה. לפה. תעשה ככה בשביל האורחים שלי, סטייקים ככה על האש, יש לי קבב וכל התוספות. ולא כמו במזבלה אתמול בערב. אולי גברת תשתה משהו. יש לכם פטל? שום פטל, ערק. לא, אסור לה. פטל, פטל. בקבוק ערק זחלאוי ככה טוב, בכוס פטל הגברת. מה זה פטל? פטל הנחר, תביא פטל, תשאל את החדש, אולי יודע. וואלה, מכירים אותך פה, אה? וואלה, אפשר לומר. לחיי משפחת אזולאי. לחיי משטרת יפו. את רואה בדי? זה מה שאני אומר. וואלה עמר, אה? תאמין לי מהרגע הראשון שראיתי אותך בקולנוע, כבר ראיתי את שתי הארונות פה. אני מצטער. ואני בדרך כלל לא טועה, אה? אבל אני לא חבלן. תשמע, ראיתי פצצה ערבי. לא, לא ערבי. אין דבר, מה דעשו? אין דבר. נשמע, הכל בסדר, אברהם? למה תעצוב, אברהם? כל בסדר. תאמין לי, עמר, אני שוטר מחורבן, אני. חרפת משטרת ישראל. עזוב אותך, אברהם, הכל יהיה בסדר. הכל יהיה בסדר. תגיד לי. אתה יודע ערבית? אני גדלתי איתם. מה יש לנו אנחנו נגד ערבים, אה? אנחנו גדלנו איתם, אה? אתה גדלת איתם אתה? ולק ערבית, אתה לידי פוזפוז בערביות. ולא אני פוזפוז, אז מה אתה? אני ערבית שלי, יא חביבי, ערבית תקנית ספרותית. אהלן וסהלן, ברוך הבא. ברוך הבא. ברוך הבא. اسمع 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 يا حبيبي الارض ودمك ها ادمه لفنيخه بتزرع فيتشل
تزرع سنون بطلع فتشه عليك سنون وبطلع بطبيلة بتزرع بطاطا بطلع بطاطا يا خبير طوب شلي لحياة أحيان بني دودين لحياة يهودين يا عربين لحياة المسحار والتربوط והידידות והשלום. לחיים, לחיים. תאמין לי, עמר. אני שותן בחורבן הזה. אני חרפת משטרת ישראל. עזוב אותך על זה, יהיה בסדר. תראה, אני בדרך כלל לא מדבר על דברים כאלה, אבל אתה חבר שלי. אני חייב לספר לך את האמת. אתה היית הצ'אנס האחרון שלי במשטרת ישראל. עזוב אותך, אברהם, אל תהיה עצוב. בוא נרקוד. אתה יודע עכשיו, אני אעוף לשמיים. יתנו לי בעיטה בתחת למקום שאין בו לא שוטרים, לא ערבים, לא גנבים ולא שום דבר. אל תהיה עצוב, חבר טוב שלי. בואי תלרקוד, יהיה טוב.